ברוכים הבאים לאתר פתח תקווה, ערב שבת קודש, פרשת ויחי. פסוק אומר, לשועתך קיוויתי השם. הנתיבות שלום עמד על כך שאם נתבונן מתחילת פרשת מקץ, עד הפרשה הנוחית, פרשת ויחי, לא הוזכר שם השם שהוא מידת הרחמים, אלא תמיד מוזכר בפרשיות הללו שם אלוקים, שהוא מידת הדין. כיוון שבפרשיות הללו עוסקות בגלגוליו של יוסף, שבעקבותיו ירדו יעקב ובני ביתו למצרים והחל השעבוד, ממילא הדבר הזה נובע ממידת הדין. אבל עכשיו, תרם מותו, ביקש יעקב אבינו למסור לבניו את קוד הגאולה, את המפתח של הגאולה. הוא אומר לה, יעקב, למרות האיסורים והצרות שיהיו מנת חלקכם בשעבוד מצרים, תדעו לכם כלל, תן לכם מפתח לחיים. לא תתייאשו, לא תפלו ברוחכם, אלא לשועתך קיוויתי השם. כל זמן שיהיה לכם תקווה בקדוש ברוך הוא, אמונה ממילא יהיה ישועה. לפני 80 שנה, פרופסור לפואה בעל שם עולמי, היה מתגורר בברלין שבגרמניה. היו באים רבים מכל קצווי תבל לחטט רגליהם, כדי להגיע למרפאתו כדי שיטפל בהם. הרופא הזה היו גם הרבה תלמידים שהיו מתמחים אצלו, מה שנקרא היום סטאג'ר. ואחד מהם העריץ מאוד את חוכמת הרופא. הוא היה משמש אותו ולומד רבות מניסיונו, עד שהוא הפך להיות יד ימינו. הוא היה מסייע לו בכל מיני ניתוחים שעורך. סיפור מפורסם, באחד הניתוחים, הרופא אמר לו, אתה לא מדבר מילה, אני עכשיו תופר, אתה מחזיק חזק בפציינט, אתה תראו אותי עושה כל מיני דברים, אתה לא שואל שום שאלות. הסטאג'ר באמת אחז באותו מקום, של הפציינט כדי לסייע לרופא בתפירה. כשנסתיימה התפירה, הסטאג'ר לא מוריד את היד שלו מהמנותח. הרופא שואל מה קורה. אמר לו, בטעות אתה תפרת לי את היד שלי לגופו של המנוח. היה לי כאבים עצומים. אבל מפני כבודך כבשתי את כאבי ולא אמרתי דבר. הרופא התפעל מהאצילות שלו. אמר לו, אם ככה אתה באמת תלמיד אמיתי, אני רוצה עכשיו ללמד אותך את אחד הכללים הסודיים החשובים ביותר במקצוע הרפואה. מחר, 9 בבוקר, תתייצב במשרד, ואני אלמד אותך סוד כמוס בענייני רפואה. למחרת, התלמיד הנאמן מתייצב בפתח משרדו של הרופא, ומיד נכנסים אל המחלקה שבה שכבו החולים במיטותיהם. הרופא לוקח את התלמיד שלו, ומשמיע לו באוזניו את הבחנתו על עתידם של החולים. אומר לו, אתה רואה את החול הזה? יחלים במהרה. אתה רואה את זה שלידו? לא ישרוד את המחלה. וכך עובר הרופא בין כולם ומתנבא אודות עתידו של כל אחד מהם. והתלמיד העמום לא הבין איך הפרופסור יכול לקבוע ולנבא בצורה כוחדה את עתידם של החולים. זה יחיה, זה ישרוד, זה לא ישרוד. לאחר הסיור, חזרו אל המשרד והרופא אומר לו, בטח אתה תמה מיני לי לדעת מה יהיה גורלו של כל אחד מהחולים. והנה אני מגלה לך את סודי. ניסיוני רב השנים לימד אותי להסתכל בעיניו של החולה ולבחון את מבטו. אם אני רואה בו מבט של תקווה, מבט של יהיה טוב, מבט חיובי, אנחנו נשרוד את זה, אנחנו נעבור את זה, אני בטוח שהוא ינצח את המחלה ויבריא. אבל עם עיניו כבויות, הוא כבר איבד את התקווה, כולו אפוף דיכאון וייאוש, אם אין תקווה, אין גם ישועה, וממילא אני יודע שהוא לא יחזיק מעמד והמחלה תנצח את גופו. זה למעשה סוד הכוח של התקווה. כל משבריך וגליך עליי עברו. כל עד שאדם מקווה ובוטח בהשם, הוא מובטח שיזכה להיגאל ולהיוושע. שבוע שעבר,
צהלו רבבות יהודים עם הבשורה המיוחדת על שחרורו ממאסר של חסיד חב"ד רבי שלום רופשקין מארצות הברית, נגזר עליו 27 שנות מאסר על ידי שופטת אנטישמית. בקיצור, ישב בכלא רק 8 שנים בתנאים קשים, ומשפחתו חוותה סבל רב לא פשוט. והנה, בזאת חנוכה האחרון, הנשיא של ארצות הברית, דונלד טראמפ, מעניק לו חנינה, ולפתע משחרר אותו מכלאו, חסדי שמיים. בתזמון שמימי, רעייתו של האסיר רופשקין, היא פרסמה בשבת האחרונה שעדיין בעלה היה בכלא, ויציאתו לחופשי הייתה נראית רחוקה מתמיד. היא כתבה בעלון שם, אצלהם בשכונה, היא כותבת שהכאב הוא לחם חוקנו, אבל אנחנו יודעים כי אנחנו חייבים להאמין ולחיות את האמונה בכל רגע ורגע. כשאדם עובר ניסיון מבחן, הדרך היחידה לשרוד זה להתחזק באמונה, שהקדוש ברוך הוא יכול לשנות את המצב כערף עין. כמו שמצאינו את יוסף הצדיק, יושב בכלא, 22 שנה, 12 שנה יושב בכלא. בסוף מה אומר הפסוק? ויריצו מן הבור, ויגלח באחד הסמלותיו. כערף עין, ברגע שמגיע לאדם הגאולה, הוא לא יתעכב אפילו שנייה. הכל נעשה במהירות. והיא ממשיכה לכתוב שההרגשה שלהם משתנה מיום ליום. כל יום מלא באמונה שבעזרת השם הם עומדים לסיים עם המצב. היא כותבת שהיא לא דואגת מה יהיה. אני יודעת שמה שהשם גזר עליי טוב בשבילי, ובעזרת השם יהיה אפילו יותר טוב. והיא ממשיכה לכתוב כי במכונית שלנו נמצאים בקביעות פרטי הלבוש של בעלי, כובע, חולצה לבנה וחליפה ארוכה. אני תמיד מוכנה לקבל את השיחה שהוא משתחרר הרגע. אנחנו בכוננות גבוהה ומאמינים שזה יכול לקרות בכל רגע. שמים מבטחנו בבורא עולם, הוא האחד והוא הנושא את המפתח לחופש. אשר האדם מתבונן במילים הללו, רואים כמה תקווה מביעות השורות האלו, כמה אמונה תמונה בהם. וברוך השם, מי שמתבונן במעשים שלה, היו כאלו שקראו אולי את המכתב ואמרו, מסכנה, מה היא חושבת? להסתובב עוד 20 שנה עם הבגדים של בעלה ברכב, הרי המאמצים, הסיכוי שהוא יצא מן הכלא, זה היה אפסי. והנה, האמונה ניצחה הכל. ברגע שיש לאדם, קיוויתי השם, יש לך תקווה בקדוש ברוך הוא, ממילא ישועה. אם התקווה הוציאה את אבותינו ממצרים, קל וחומר שהתקווה יכולה להוציא כל אחד מהמצרים שלו, מהמצרים שלו. וזה שאומרים חז"ל. ישועתך קיוויתי השם, כל עוד יאיר נר התקווה, תבוא הישועה. אבל אם האדם חס ושלום נכנס לעניינים של חולשה, של דכדוך, זה הדבר הכי גרוע. וזה שאנחנו נקרא בפרשה, כאשר יוסף הצדיק אומר ליחב, אלוהים חשבה לטובה. לא אחת באים עלינו כל מיני דברים שאנחנו לא מצליחים להבין מה הם. נראים לנו דברים קשים, רעים, ואנחנו תולים בסיבות כאלה ואחרות, שוכחים שהכל מאת השם. מה האמת? אלוהים חשב על טובה. הקדוש ברוך הוא חושב עלינו ודואג לנו יותר ממה שאנחנו דואגים לעצמנו. אלא שלא תמיד המתנות שהוא שולח זה עטוף בעטיפה חיובית, בעטיפה עם צבעים יפים. הרעיון לדעת כל עטפה שאתה מקבל, אם אתה יודע שזה מאיתו יתברך, והכל מדוקדק ומנוהל בחשבון לפרטי פרטים, ומילא לא תכעס. תקבל את הכל באהבה. וזה מזכיר על אותם חברה קדישה, באחת הערים כאשר היו גומרים לקבור את המת, היו מברכים, לוקחים בירה ומברכים שהכל נהיה בדברו. באו את המשפחה, הרב הראשי אמרו לו, זה לא יפה,
בחברה קדישא גומרים לקבור ומחרים שהכל נהיה בדברו, קרא להם לשימוע ואמרו לו, כבוד הרב, אנחנו מלווים ואנחנו שומעים שכל אחד מאשים את הרופא, מאשים את המחלה, מאשים את החורף, מאשים את הגשם, הוא הצטנן. הרבה דברי כפירה אנחנו שומעים. אנחנו רוצים לחזק אותם. אנחנו אומרים, ברוך אתה השם אלוקנו, שהכל נהיה בדברו. אז הרב ככה שאל אותם, כדי לברך שהכל נברך גם על המים. אז הם אמרו בדרך הלצה, כבוד הרב, אנחנו היחידים שאומרים את האמת. לא מגיע לנו קצת לשתות בירה. אבל בכל אופן יש פה מסר, שהכל נהיה בדברו. לאחרונה התפרסם מעשה מדהים, שמלמד אותנו על הכוח הזה של הברכה הזאת שנקראת שהכל. במקסיקו יש כנופיות פשע, פורצים לבתים, שודדים באלימות, באכזריות. מי שיש בידו כסף, מציב שומר בפתח ביתו. השודדים המתוחכמים מנסים להתגבר על החומות, על המנעולים, ולפעמים מצליחים. וכך קרה אצל משפחה יהודי, בצהרי היום פרצו אל הבית חבורת פושעים, בשעה שהאם ככה סועדת את ארוחת צהריים עם הילדים, נבלו מאוד. אבל איך שהם נכנסו לסלון, האימא לקחה כוס מים וברכה בקול. ברוך אתה השם, אלוקנו מלך שהכל נהיה בדברו. הוא בלב שלה כיוונה שכל מה שנגזר עליה, גם הרגע הזה שהפושעים נכנסו, זה מעט השם, והיא מקבל הכל באהבה. פלא גדול, הפושעים שמעו את הברכה הזאת, ראו איך שהיא מברכת, נמלטו מן הבית כל עוד רוחם בם. ולבני הבית רווח והצלה. רבותיי, זה הכלל. כשאדם מאמין בכל מאודו שהכל נהיה בדברו, אבל שהכל כולל הכל. מקרה של צער, של צרה, כל עיכוב, כל המתנה, בשידוך, בזיבוג, פרנסה. הוא מעורר בכך החמש המים. ונפתחים בפניו שערי ישועה ורחמים עצומים. כמה הון, כמה כוח אנשים מוציאים כדי לזכות לישועה. הנה יש לנו פה מפתח, ברכה קצרה. שהכל נהיה בדברו. אתה לא יכול לשנות כלום. הכל נהיה בדברו. זה מאיתו יתברך. אלוהים חשבה לטובה. נזכה בעזרת השם ליישם הרעיון. הקדוש ברוך הוא יהיה בעזרנו על דבר כבוד שמו. אמן ואמן.